ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. היום אנחנו נבוא ונעסוק כמובן באקטואליה ויהדות כהרגלנו בקודש, כמדי ערב בערבו, והפעם חיסול מוחמד דף, יימח שמו וזכרו. תראו איזו מין תעלומה. זרקו טונות של חומר נפץ, כדי שבטוח אותו אחד בעל שבע נשמות, אחרי ששרד שבעה סוגי חיסול, ימות. ועדיין מסופקים. אמריקה הגדולה עוד לא ברור לה אם הוא מחוסל או לא מחוסל. כל העולם המערבי לא יודע. ישראל נוטה לחשוב שכן, סקפטי מאוד. זאת אומרת, פתאום הם מאמינים בניסים שאותו מנוול ארור אולי שרה, אתה יודע מה, אולי 70%, 80%, הרי כל אדם אחר שהיו אומרים לו כזה דבר, אפילו בדיני אגונה, היה צדדים גדולים מאוד לבוא ולהתיר אגונה, אם בעלה היה במקום כזה. אבל פה פתאום סקפטים, לא יודעים, למה? כי תקשיב, בוא נה, בן אדם הזה, זה... אומרים יש לו נשמה של חתול, שיש לו שבע נשמות, אבל חתול לא. אולי לחתול יש נשמה, לא נשמה, נפש. של מוחמד דף ושורד בלי עיניים, בלי שיניים, בלי ידיים, בלי רגליים, זהו. מה הפשר הדבר הזה? הרי אנחנו תמיד רוצים לבוא וללמוד את התוכנית האלוקית, לנסות לבוא וללמוד. הרי כל אשר נברא בעולם, כל אשר נקרא לשמי ברטיב יצרתיב הפסיטיב. אז בעצם גם כאן הרעיון הזה, הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד, בא להראות לנו, יש פה אדם קרוץ חומר, בשר ודם, אדם מופנם, אדם שקט, אותו מוחמד דף שהיה בכלא הישראלי, היה תימוני, לא היה כזה קריזמטי, היה שקט. אחר כך גילו כמה הוא רע, כמה הוא אכזרי, כמה הוא נורא. ואותו מוחמד דף, יימח שמו וזכרו, שהיה בעצם הרמטכ"ל של החמאס, אבי אבות אטומה, הוא זה שבעצם בא ועשה את כל הדברים ואת כל העניינים והפיגועים, הוא הראש המבצע, הצבאי, הוא השטן, הוא מלאך המוות, הוא היצר הרע. ובעצם אותו ארור, פעם אחר פעם, לא מצליחים לחסל אותו. מי? המוסד הגדול. זה אותו מוסד שהביא את, אם אתם זוכרים, את התוכנית של איראן לאטום, שביבי הציג אותה באום. פתאום, על גורתה, שלא יכול אפילו ללכת מרוב הפעמים של החיסולים, לא מצליחים לחסל אותו. אתם יודעים גם כמה פעמים ניסו לחסל את היטלר? יימח שמו וזכרו. ניסו לחסל אותו. כל פעם היה משהו, פעם התמינו בקיר מאחוריו, בעמוד מאחוריו, איפה שהוא דיבר חומר נפץ. פעם זה, לא יצליחו לחסל אותו. אתם יודעים למה? אומר הנביא, הוי אשור שבט אפי. אשור. אדום, בני אדום זעמי. הם בעצם המקל של הקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת המקל? צריך להעניש את עם ישראל אם הם לא עושים רצון השם, אם הם מחללים שבת, אם הם עושים כל מיני דברים שבעצם אסורים לפי תורה, מצעדי תועבה וכדומה, אז יש את השליחים של הקדוש ברוך הוא, שהם בעצם כוחות הטומאה שמתלבשים באותם הבני האדם, באותם כוחות הטומאה. יש למשל הרצאה מאוד מיוחדת ויפה של הרב יוסף בן פורת, על היטלר שמחר נשמתו לשטן. בעצם מתחבר לעמקי הטומאה, הוא היה השליטה בעולם של השטן וזהו. וככה דרכו, היה רשות לשטן להשחית. מי זה השטן? זה אותו יצר רע שמפתה את האדם לחטוא, ואז הקדוש ברוך הוא נותן לו רשות ליטול נשמה שמרחם. זה בעצם המצב וזה הדבר וזה העניין. ובעצם, כל זמן שעם ישראל חוטא, יש כוח לשטן לבוא ולשלוט כאן על ידי האנשים, לבוא ולהזיק. ברגע שעם ישראל מתחזק, יגער אדוני בך השטן, ויגער אדוני בך. הקדוש ברוך הוא אומר לשטן, די, לך. חתום פה שטן, זה מה שאנחנו מתפללים בימים נוראים, ואל יסטין עלינו. זה אום בו וידום ויעמוד מליץ טוב לצדקנו. אם היינו אנחנו קצת יותר מתחזקים, לא היינו צריכים לשלם כל כך הרבה כסף. הרי זרקו טונות של חומר נפץ, תחשבו כמה זה עולה. טיל קטן עולה כבר כמה אלפי דולרים. טונות של חומר נפץ. מטוסים. הזנקות של מטוסים, ועניינים, ותוכניות, ואנשים, ומעקבים, ועניינים. קיצור, יש סיכוי שכל העסק הזה עלה למעלה ממיליון דולר. עוד אני מקטין, כדי לחסל בן אדם אחד. זהו. אם היינו קצת יותר מתחזקים,
אז כמה גרושים, כמה גרושים הוא היה מת? אתם יודעים מה זה כמה גרושים? הוא היה קונה ארוחת צהריים, איזה פיטה, איזה פלאפל, נחנק ומת. פשוט. אפילו בלי גרושים, דום לב. אתם יודעים את מי ידע את הסוד הזה? את הסוד הזה ידע המן הרשע. המן הרשע, יימח שמו וזכרו, כן, זה שאנחנו חוגגים את נס פורים, ונהפוך אשר ישלטו היהודים ימה ושונאיהם. אותו המן הרשע פתאום רואה שהכל מתבלבל לו. פתאום רואה ש... רגע, מרדכי היהודי, זה שאני רוצה לחסל אותו, את כל עם מרדכי אני רוצה לחסל, פתאום משהו לא בסדר. פתאום חשברוש, חולם חלום, בלילה הוא נדדה שנת המלך, אומרים חזל שהוא חלם בחלום, שהמן רוצה להרוג אותו, ופתאום הוא שומע קולות, מי בחצר, והמן בחצר. ואז אומר לו, מה, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני? ככה המן חושב בשעה שהחשברוש שואל אותו מה נעשה למי שהמלך חפץ בעיקרו. ואז המלך מבין שהמן בעצם רוצה למרוד בו, כי הוא אומר, סוס אשר רכב עליו המלך, הוא אומר, וניתן כתר מלכות בראשו. בקיצור, הוא רוצה לבוא ולעשות מרד. ואומר לו, הולך תעשה את זה למרדכי, והמן לא מבין איך יכול להיות, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים הם הבסוניהם. והוא הולך אל בית המדרש, כי מרדכי נמצא בבית המדרש. הוא לא בקזינו, הוא לא ב... כדורים האלה, סנוקר, הוא לא מבזבז את הזמן שלו על איזה סרט, מרדכי בבית המדרש. ובאמת שהוא הגיע, אמר מרדכי לילדים, תיזהרו, תיזהרו שלא תיקבעו בגחלתו. תיזהרו. והמן מגיע, ושואל אותה, במה אתם עוסקים? פתאום המן נהיה למדן. מה אתם עוסקים? אומרים לו, בזמן שהיה בית המקדש. אז... היינו מביאים מנחת העומר. זה היה בזמן, בחודש ניסן. מה זה מנחת העומר? מנחת סעורים, כלויות, ככה קצת, מביאים, תוכנים אותם ומקריבים. מה להם המן משפט? המנחת העומר שלכם, הקצת העומר שלכם, דחתה 10,000 כיכר כסף שלי. עכשיו פה בפועל מדובר שלא היה בית המקדש. איזה מנחת העומר שלכם דחתה? הרי הם לא באמת הביאו הם מנחת העומר. אלא מה אמר המן? התורה שלכם, המצווה שלכם. אדם שלומד את ההלכות של כל דבר, אתה למשל לומד דיני הקורבנות, עכשיו לא כאילו הקריב קורבן. הקצת הזה שאתם יודעים, כמה שניות האלו, זהו, הפסדתי את כל 10,000 כיכר כסף. אבל המן בעצם לא ידע את כל התוכנית. הוא רק חשב שהתבטלה הגזרה והוא הפסיד את 10,000 כיכר כסף. אבל אחר איתו, עדי עובד. מה היה הסוף שלו? תלו אותו ואת בניו על העץ, מרדכי נהיה משנה למלך, למה? כי עם ישראל עשה תשובה. עם ישראל החליט, עושים תשובה והם צאו בליל הסדר. ולכן הנקודה הזאת, הדבר הזה, זה בעצם בא ומלמד אותנו מה קורה, מה יקרה אם אנחנו נבוא ונחזור בתשובה. אם אנחנו נבוא ונכיר באלוקי השמיים, אם אנחנו נבוא ונאמר משה אמת ותורתו אמת, אם אנחנו נתחזק בענייני קדושה, בענייני טהרה, בענייני שמירת הברית, בענייני מצוות, ואשרי מי שזוכה לבוא ולעשות את הדבר הזה, את הדרך הזאת, כי בעצם אם מוחמד דף מת או לא מת, זה תלוי האם באותו זמן היה זכויות לעם ישראל. האם היה זכויות לעם ישראל באותו זמן? איזה זכויות? שמירת הברית, שמירת העיניים, לימוד תורה, עוד שמירת שבת, עוד פחות לשון הרע, וכן הלאה והלאה. ואם היה את כל הדברים הללו, אז אנחנו נדע שהנה, הנה התוצאות. חבל שהיה צריך לבזבז כל כך הרבה, מטוסים, ופצצות, וטילים, חבל. היינו יכולים לבוא ולסיים את זה בגרושים. אבל אין לנו עדיין מספיק זכויות. לכן אנחנו נבוא ונוסיף עוד זכויות. וזו הסיבה שאנחנו מלקטים. אנחנו לא מקבצים נדבות. אני לא מבקש מאנשים תתרום כסף. מי שרוצה יכול לתרום ישר לארגון בעזרת השם. אני לא צריך, ברוך השם. קבלות אני צריך. מה זה קבלות? תורה ומצוות והתחזקויות. עניינים של קדושה. מי מוכן לשמור על העיניים, לשמור על הברית. מי מוכנה לקבל על עצמה צניעות, ללכת בצניעות. לשמור נגיעה, לא לדבר לשון הרע, להתפלל לפחות תפילה אחת ביום לאישה, שלוש תפילות לגבר, להניח תפילין, להשתתף בשיעורי תורה, לזכות הרבים. למה? כי על ידי זה פתאום, כן, אותו מחבל לא צריך לבזבז עליו מיליונים, פשוט נחנק, זהו. ואם אתם שואלים, אז רגע, אז איך היינו יודעים על זה? הקדוש ברוך הוא היה מפרסם את זה, ברגע קטון, באמצע נאום. לא חסר, לא חסר אהובי וידידיי.
אין מניעה להשם לעצור, לעזור, אם ברב, אם במעט. כשלא עושים רצון השם, אז הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, אתה יודע מה? בוא נבדוק כמה הזכויות שלכם, או לא מספיק טוב, אז צריכו להפעיל מטוסים, צריך לנסות לחסל אותו 7 פעמים, ולא תצליחו, וכל פעם תראו איך אני אומר, לא, לא, עדיין הוא צריך להיות קיים, כדי שעדיין אתם תחזרו בתשובה, כדי שעדיין אתם... אבל לכן, ברגע שקיבלתם קבלות על עצמכם, יכול להיות שבאותו לילה לפני שמישהו קיבל פה קבלות, הגיעו לשמיים, יגידו לו, אתה חיסלת את מוחמד דף. אני? אני בעולם לא החזקתי נשק, אפילו סכין. למרוח שוקולד אני לא אוהב להחזיק. לא, אתה זוכר שקיבלת על עצמך שמירת הברית, לא לדבר לשון הרע, לשמור שבת, ללמוד תורה, להשתתף בשיעורי תורה. את רצחת את מוחמד דף, את הרגת אותו. אני? מה אני מפחדת? מה פתאום? אני לא בצבא, אסור לבנות להיות בצבא. מה פתאום? לא. קיבלת על עצמך צניעות, מחק תמולה לא צנועה. זה הכריע את הקו שהקדוש ברוך הוא אמר, די, מספיק עם ההורף הזה, מספיק עם הבן השטן הזה, זהו. והאהובי וידידיי, כל איש וכל אישה, צריך לבוא ולזכור, בין בפרטי ובין בכללי, כל אדם, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם ניסיונות. ברגע שיש לו קשיים, אדם יבוא ויחשוב, איפה אני לא בסדר? איפה אני בעייתי? איפה אני? אחרי שהאדם מבין, הקדוש ברוך הוא יסדר את זה. הקדוש ברוך הוא יסדר את זה. למה? הקדוש ברוך הוא לא רוצה חלילה להרע לנו. אלא מה? זה שנתעורר. זה שנבוא ונעשה תשובה. ובעזרת השם, כל אחד יזכה בישועה פרטית וישועה כללית. על ידי זה שכל אחד יקבל על עצמו איזה חיזוק. מה זה חיזוק? עניינים של תורה. עניינים של קדושה. למי שיש שאלות, בבקשה. האם אסור באמת לשחות מעורב? אסור באיסור חמור מדאורייתא, מהתורה. יש בזה איסורי תורה, איסורי דרבנן, כל האיסורים שבעולם, ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אתה נכשל בזה אחר כך באיסורים, הדבר אסור, אסור, אסור. אחד בשם החינוך המוסלמי כותב לי, כל הכבוד על זיכוי הרבים הרב, השם יברך אותך. אני לא יודע אם אתה מוסלמי או יהודי, אבל כל מי ששותף בבריאה הכללית שנקראת לתקן עולם במלכות שלי, זוכה. אין לנו עניין לבוא ולדרוש לערבים. אין לנו עניין לבוא ו... אין לנו. אלא מה? יש לנו עניין לבוא ולחזק את עמנו. לבוא ו... ולכן זה גם הסיבה שאני לא מתייחס למחבלים פה ולאלו ששואלים אותי שאלות על האסלאם, נביא מוחמד. גוי, ישמור 7 מצוות בני נוח. יזכה לגן עדן תחתון. יהודי, זוכה לגן עדן עליון. האם צריך לגייס גם את החרדים? צריך לגייס הרבה חילונים שיבואו לישיבות. כי אין לנו מספיק כוחות בישיבות. צריך עוד ועוד ועוד. אהובי וידידיי, מי מוכן לבוא ולקבל על עצמו איזו התחזקות של עניינים של תורה ומצוות וקדושה? כל דבר שאתם תקבלו, עוד מחבל. זה באמת כמו שעשינו בשיעור שנקרא עוד שורה הרגתי מחבל, עוד שורה הצלתי חייל. כן, זה באמת ככה. מה יהיה הסוף של חמאס? בעזרת השם, הם היבולו ואתה תעמוד. הקדוש ברוך הוא יעקור אותם מן העולם. אדם שחוטא בעניינים של עוננות ופגם הברית, חוץ מהדבר הזה שהאדם מזיק לעצמו מבחינה בריאותית, כמו שכותב הרמב״ם, הוא בא ומוציא זרע לבטלה שמאבד לו את הפרנסה, מאבד לו את החיים, והוא חייב מיתה. אז אדם שמשוויץ עוד בעבירות שלו, לא רק שהוא טיפש גמור, אלא שהוא... בעצם מסכן. זה כמו שבן אדם יגיד, אני הולך לחתוך לעצמי את הוריד. אתה מסכן. אתה מתגאה בתאוות שאתה עושה. כמה כאב לב יש על אדם כזה. לגבי ברכות, אדם שמשנה מקום, זאת אומרת, אם האדם יוצא מבית לבית, אם זה... בית שתחת כיפת הרקיע, זאת אומרת, מבית לבית אחר, בין לבין עבר תחת כיפת הרקיע, ודאי צריך לבוא ולחזור ולברך. ובכן, ידידיי ואהוביי, אני לוקחת על עצמי כל יום לתת צדקה, אשריך ואשרי חלקך. תן לי מה לקבל על עצמי, שיעור תורה.
ידידי היקר, כל יום לשמוע, ללמוד לפחות שעה, שעתיים תורה. קשה לך? שעה תורה. בסדר? שעה תורה. מהבוקר עד הערב, לשבת וללמוד תורה. שעה אחת, אלוקים נתן לך 24 שעות. לא כזה קשה. אהובי וידידיי, אל תתייחסו למסכנים, למחרפים ולמגדפים. שיעור תורה לקחתי, אשריך. השם מברך אותך שתזכה בעזרת השם לשפע, ברכה והצלחה, לעלות ולהתעלות במעלות התורה והעירה והקדושה, אמן כן יהי רצון. מי מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות של תורה, עוד עניינים של מצוות? יש כל כך הרבה תומה בעולם, אנחנו באים ובוחרים את דרך התורה, את דרך הקדושה. אשריך שאתה לומד תורה. תלמוד תורה כנגד כולם, שכר גדול מאוד, אבל צריך לדעת, בשער היום לא לעשות עבירות, בשער היום להתעסק בדברים. אם זה אתה עובד באיזה מקום, צריך שהעבודה תהיה טובה, לא לבוא ולחתור, לא לעשות עבודה עם עבירות. אבל מינימום שעה תורה, ולאט לאט תעלה ותתעלה. אני ערבי ואני אוהב את מה שאתה אומר, בסדר? זה דברי אמת, זה דברי אלוקים חיים, לא משנה מה. התפקיד שלנו לפרסם שם השם בעולם, כמובן, העיקר זה לזכות את עם ישראל. ובכן, אהובי וידידיי, אל תתייחסו בבקשה, אל תבזבזו שנייה אחת של הסתכלות על אותם המסכנים שבאים ומנסים לפגוע בי. אם הם מקללים את אלוקים, הם מיד נחסמים. אבל בי, שטויות. שיכתבו מה שהם רוצים, שיכתבו את כל השטויות שלהם. ככה זה טוב שהם יהיו פה ולא יפגעו באנשים אחרים שאולי כן יתרגשו מהם. ככה הם יהיו פה ולא יעשו עבירות במקום אחר. למדנו בעבר אבל נגמר הכוח הנפשי ללמוד. אומרים חז"ל, אין אדם לומד אלא מה שליבו חפץ, במקום שליבו חפץ. ואם מי שליבו חפץ, קח לך חברותא, תבוא תלמד נושאים. אני בטוח שאם למדת בעבר יהיה לך יותר קל, תעשה סיום מסכת. ובעזרת השם תיצור איתי קשר, אולי אני אפילו אבוא לסיום מסכת שלך. ובעזרת השם אולי אפילו גם אני אביא לך מתנה. אם אתה בא ואתה זוכה לבוא ולסיים מסכת אחרי שעזבת את התורה ואתה חוזר חזרה, מוריד את הכוחות האדירים שאלוקים נתן לך ומכניס אותם אליך, בלי ספק אתה תראה ישועה גדולה. בהתחלה אולי יהיה קשה, אבל אחר כך אתה תצליח בעזרת השם הלאה והלאה והלאה. בגלל בעיות תתגבר כמה שיותר. גם אם תצליח ללמוד דף אחד ביום למרות כל הקשיים, דף וחצי למרות כל הקשיים, הקדוש ברוך הוא מחשיב את זה כאילו 100 דפים. טוב, פעם אחת בצער ממאה שלא בצער. ואם אתה יכול אפילו לשמוע באוזן שיעור תורה ולעקוב אחרי זה עם הגמרא. אני מכיר כמה בחורים שלמדו ככה ש"ס שלם. והם היו כמעט חילונים. התחזקו, חזרו בתשובה דרך הש"ס. לכן גם אתה, ידידי ואהובי, שלומי, אתה יכול. כך תקבל על עצמך לסיים איזה נסיום מסכת, למשל מסכת תענית. 31 דפים. אתה שומע כל יום 20 דקות, עשית דף. תוך חודש, סיימת מסכת. תיצור איתי קשר, אולי אני אבוא לסיום מסכת שלך. אם אני אוכל. לעשות דף היומי זה טוב, אבל זה בתנאי שזה לא על חשבון לימוד הלכות. כיוון שאם האדם לא לומד הלכות, הוא יכול לסיים את כל הש"ס ולהיכשל בחילולי שבת. אז תלמד גם הלכות וגם דף היומי. גם מזה וגם מזה, אל תנח ידיך. ואשריך ואשרי חלקך. מי מוכן לקבל על עצמו עוד קבלות טובות? שלומי, אשריך שאתה מוכן לקבל על עצמך דף אחד ליום. מסכת תענית אתה מתחיל. יוצא לדרך חדשה, הקדוש ברוך הוא יברך אותך, ייתן לך כלבביך וכל הצעותך ימלא, תזכה בעזרת השם. כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ, בעזרת השם. ככה מובא גם בתנא דבי אליהו, באבות דרבי נתן, שאדם שמקבל על עצמו הרהורי תורה, עול תורה, מעבירים ממנו הרהורי חרב, הרהורי רעב, הרהורי זנות, הרהורי אישה רעה, הרהורי דברים רעים, כל הדברים הרעים, הקדוש ברוך הוא מעביר מאותו אדם. לכן ככל שאדם יותר יקבל על עצמו תורה, וכמה שיותר, ככה יותר יעבור. זה כנגד זה עשה אלוקים. ברוכים תהיו להשם. מי מוכן לקבל על עצמו שמירת הברית, לימוד תורה, שמירת העיניים, לא לדבר לשון הרע. בחורה, מי מוכנה לקבל על עצמה התחזקות? מה להוסיף לדף היומי? לימוד הלכות, לימוד הלכות כל יום. קשה ללמוד גמרא, מה כדאי לקבל במקום? תלמד משנה. שישה סדרי משנה, יש 523 פרקים. כל יום תעשה קצת, כמה משניות, לאט לאט, לאט לאט. ושתי הלכות ביום, שתי הלכות, כמה משניות, שעה תורה ביום, תתחיל בתענית דיבור, בעזרת השם תראה איך כל החיים שלך ישתנו לטובה ולברכה. מקווה מאוד שאתה מוכן, והקדוש ברוך הוא יברך אותך בכל הברכות הכתובות בתורה. כי הכל מגיע מתוך התורה. כן, למי שיש עוד שאלות,
בבקשה, אנחנו כאן עומדים לפני סיום, ידידיי ואהוביי. ברוכים תהיו להשם, שפע ברכה והצלחה לכולם. בדף היומי יש לך זוהר, משנה ועוד, אשריך, נכון, אבל חשוב מאוד, בחוברת הזאת שאתה לומד, דף יומי, זוהר, משנה, חוק, הלכות, כדי לדעת איך להתנהג כיהודי. בסדר, ידידי היקר? הלכות, הלכות ברכות השחר, הלכות שבת, אדם שהוא נשוי, הלכות הערת המשפחה, שלא חלילה אדם ייקשן. הגיע לשמיים, גידו לו כל הכבוד שלמדת התורה, אבל תכלס לא ידעת לשמור שבת. ככה כותב המשנה ברורה בהקדמה לחלק ג' בשם הגאון רבי יונתן אייבשיץ, שאדם שלא לומד הלכות שבת, בוודאי מחלל שבת. הלכות בורר, הלכות זה, הלכות זה. מה אתה אומר על הרב גוטליב? לצערנו, אותו בן אדם הקטיח תבשילו. אני לא יודע אם אי פעם היה לו תבשיל נורמלי, אבל בתורה שבעל פה, בתורה שבכתב, אולי, ולצערנו, יותר מדי, מצדיק רשע, מרשיע צדיק, תועבת השם גם שניהם. יש איזה סרטון שלו שאומר שעזבו אתכם משטויות ממשיח, משיח זה כל אחד בלב שלו, כל אחד, כל מיני אבלים, לכן בוודאי לא כדאי לבוא ולשמוע את האבלים שלו. מסכן, אברי גלעד שנפל ברשת שלו, כי בפועל אולי הוא היה יכול לחזור בתשובה. עכשיו הוא נשאר, השם ירחם. לגבי לא תוסיפו ולא תקראו, זה באמת, אסור להוסיף על מצוות ודיני התורה. חז"ל לא באו והוסיפו, חז"ל באו ותקנו תקנות מסוימות שהם קיבלו אותם ברוח הקודש, אבל לא הוסיפו על דיני התורה. הם לא אמרו שזה דין תורה, אלא דין דרבנן, מנהגים, תוספות או גדרים כדי לבוא ולא להיכשל באיסורי תורה. בסדר? ברוכים תהיו להשם אהובי וידידיי. יהיה רצון שנשמע ונתבשר בשורות טובות, בשורות ישועות ונחמות. אנחנו וכל עם ישראל. לילה טוב ידידיי. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדיון תורה לאדירה, אמן ואמן.